הורים ותלמידים יקרים, בפתחה של השנה החדשה, אני רוצה לאחל לכם שנה של בריאות טובה, של הצלחות מרובות והגשמת חלומות. לכל ילדי וקהילת הורי טבריה, של בתי הספר שלנו, תודה רבה לכם על גילוי החוסן והאיתנות. שנה טובה ומתוקה לראש העיר, לכל הצוות שלו, לכל המנהלים, לכל המורים ולכל התלמידים. שנה טובה. שנה טובה ומיוחדת לכם, כל צוותי החינוך, לגננות, מורות, מדריכות, מנהלות, מנהלים, מפקחות, מפקחים, לכל השותפים באגף החינוך הנהדר. תודה רבה לכולכם. תלמידינו היקרים, מנהיגי דור העתיד, דור ההנהגה של מדינת ישראל בעזרת השם. שנה טובה לכל התלמידים בטבריה. ולכל הצוותים. שנה של שמחה, שלום ואחדות. שנת חיבור, הצלחה ובריאות. יעמדו לכם זכויותיכם ומעשיכם הטובים. תכתבו ותחתמו לחיים טובים ולשלום. שנה טובה ומתוקה מדבש, ואני יודע כי השנה החדשה תביא איתה שלווה, אחווה, רגיעה, ובטוחה לחיילינו והחזרת כל החטופים הביתה בשלום. שנה מתוקה כדבש, שתהיה זו שנה מאחדת ומחייכת, מבורכת ומוצלחת, מלאה וקדושה באהבה ובנחת. שתהיה זו שנה טובה יותר מקודמתה, שנה של בריאות, שנה של אושר, שהשגרה תשוב במהרה לחיינו. אנחנו מאחלים לכם שנה טובה ומתוקה, מלאה בבשורות טובות, שנה של אחדות חברתית ושל ביטחון אישי ולאומי. בריאות, אהבה ושלווה, שנה טובה. שנה של אושר ושמחה, שנה עם המון סובלנות והבנה. אני מאחלת לכם שנה טובה ומתוקה, שנה רגועה, שנה בטוחה, שנה מלאה בשלווה ובנחת, שנה שבה נגשים את החלומות שלנו, שנה של בריאות ואחדות. שתהיה לנו שנה טובה, שנה מקסימה, שנה של בריאות, שנה של אושר, שנה של שגרה ושנה של ביטחון, שנה שהחיילים יחזרו הביתה בשלום. שנה שבה ינצחו כוחות הביטחון בכל החזיתות, שנה של אחדות עם ישראל, שנת למידה מוצלחת, פוריה, עם שגרה טובה ובריאה. שנת תשפ"ה תהיה טובה, שהשמש שלנו תהיה חזקה ושניתן לאור החזק שלנו לפרוץ קדימה. ואין ספק שאנחנו נחזור לשגרה שלנו בבית הספר. אנחנו הכי טובים ויפים כשאנחנו ביחד. תצליחו להגשים את שאיפותיכם ותוציאו מעצמכם את הטוב שבכם. שתהיו טובים, שתהיו נכונים, שתהיו נותנים, ושהקדוש ברוך הוא יפנק אתכם כמו שרק הוא יודע. שנה טובה. שנת אחדות, שנה של ביטחון, שבעזרת השם יחזרו השבויים במהרה, ושביחד ננצח. הורים, צוות, שנה טובה. שנה של התחלות חדשות ושלום בתוכנו ואחדותנו. שנה של שגרה מבורכת, שנה של הגעה כיפית לבית הספר, שנה של בריאות ורגעים של שמחה וכיף. שהשנה הקשה הזאת תהיה כבר מאחורינו, שהחטופים אמן אמן ישובו בשלום, וחיילי צה"ל והפצועים, ושיקרו רק דברים טובים. ולכם תלמידים יקרים, אני רוצה להגיד שאני גאה בחוסן שלכם. אני מאחלת לכם שתהיה לכם שנה מצוינת מכל הבחינות. שנה שבה הביטחון יחזור למדינתנו האהובה ונחיה לבטח. שנה שבה נחזור במהרה לספסל הלימודים ונמשיך את סיפור החיים החדש בו התחלנו ואנו בעיצומו. ונתפלל כולנו לשלום חיילינו ואנשי כוחות הביטחון, ושנזכה לראות את אחינו החטופים חוזרים הביתה במהרה. שתהיה לכולנו שנת אחדות, נאחד כוחות ונפרוץ גבולות. שתהיה לנו שנה נהדרת, שבה נמשיך לצבור חוויות והנאות לצד תלמידינו האהובים. שתהיה שנה של שמחה והצלחה ואהבה ובריאות ויחד וסייעתא דשמיא והצלחה בלימודים ודבקות בחברים. שנה שכל מה שנבקש לא יעיל. אמן. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. אז חג שמח לכולם. שתהיה שנה טובה. ועם ישראל חי. חג שמח. שנה שבה התגשמו משאלות ליבנו לטובה ולברכה. חג שמח. אוהבים אתכם ממש. שנה טובה לכל ילדי טבריה, להורים, לכל הקהילה בעיר הנפלאה שלנו. שנה טובה ומתוקה לכל אנשי טבריה שמלאים מצוות כרימון. בעזרת השם שניפגש אחרי שנה הבאה, ניפגש בבית הספר בשמחה, צוותי חינוך מחכים לכם, ביחד נעשה ונצליח. השנה האחרונה הייתה רצופה באתגרים,
והוכיחה לנו כמה חשובה האחדות בינינו. אז אני מאחל לכל עם ישראל שהשנה הזאת נזכה להיות מאוחדים, שנראה את החטופים שבים הביתה ואת הלוחמים שלנו חוזרים בריאים ושלמים. שהשנה תהיה בסימן של ניצחון. שנה טובה ומתוקה.